אמן, ואם אס שדה מקנוסו אשר לא משדה אחוזוסו יקדיש למינוי וכי שב לו הכהן אס מכסה סוער כחור עד שנס היובל ונוסע נסוער כחור ביום ההוא קודש למינוי בשנס היובל יושוב השודה לאשר קונו ומאיתו לאשר לו אחוז אסורץ, וכל ערכךו יהיה בשקל הקודש, עשרים גרו יהיה השוקל, אך בכור, אשר יבוקר למוינוי בבימו, לא יקדיש איש או יסור, אם שור אם ימסה מוינוי הוא, ואם בבימו אטמי אוף עודו וערכךו. ויוסף חמישי סולוב ואם לא יגואל ונמכר ברככו, אך כל חרם אשר יחרים, איש למוינו מכל אשר לו, מיודו ובימור ומשדה אחוזו סור, לא ימוכר ולא יגואל, כל חרם קודש קודש אם הוא למוינו.